עצו הכל, בשנייה הזאת העליתי תזמון ללייב טוטי. חבר'ה, כל מי שפה, לכו תנו שם לייק. אתם לא מבינים כמה זה חשוב לי. אני רוצה שנגיע כמו כל שנה למספרים מטורפים בטוטי, אז אני סומך עליכם, פשוט ללכת לתת שם לייק ולהפעיל פעמון, כדי שתקבלו התראה ללייב הזה. בסרטון שלנו פתחתי את החבילה של האייקון 88 פלוס, ופגעתי בכל האייקונים המטורפים במשחק הזה. אז אם לא יהיה פה הרבה לייקים על הסרטון הזה, אין סרטונים, אני עובר לטיקטוק. אז תעשו פה לייק, תרשמו לערוץ חבר, בואו נגיע כבר ל-110,000 סאבים. אפשר, אפשר לעשות את זה, סומך עליכם ותהנו בסרטון. מה זה, פתח? פתח את האייקון? יו, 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 R9. צרפת, זה טוב? בלו! בלו, סבבה לגמרי, אחי, יש לי אותו, הוא על. הנה, אני אומר לך, הוא על, תשתמש בו. דאב, אחי. תרשמו לערוץ, תעשו לייק, יאללה. וורד קאפ אייקון? לא, זה לא, ברזילאי אולי? שמעו! שמעו, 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 דלגליש 90 לא רע בכלל, לא רע בכלל, ניקח את זה, אחלה שחקן, וכמעט מטוס נופל לי על הבית, באלוהים מה זה, אוי ואבוי, לא, לא, לא! מה אתה מטורף תגיד לי? ההוא דחף לדלגליש, מה אני רואה, מה אתה עושה? יואו, מה אני רואה, מה אני רואה? יאללה, עוד אחת של 88 פלוס אייקון, קאמן, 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 וורד קאפ, תודה רבה, ברזיל חלוץ. איטליה? אוי. אוי, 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 בג'יו לא טוב. בג'יו לא טוב בכלל, אחי. אה, כמה הוא עולה בג'יו? 200,000? על מה? מה קרה? אבל בוא לתכלס יש לו 5 סקיל. תשמעו, קלף לא כזה רע, כן? עוד אחד. מה זה איראן זונה? קוראים לקבוצה שלו. בסדר, נו, זורמים איתך. תן לי. הופה! הופה! אימאלה! אימא, איזה רע. בבקשה, בבקשה אלוהים. פליז, פליז, פליז! וואי, וואי. לא שיבושי? עוד 88, כמה נהיה, תביא לנו דגל טוב. או! אומייגאד! או! וואו מיליון 100,000 קוינס. איזי! יאללה. בוא ניתן. בוא ניתן את האייקון הזה. קאמון, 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 אימאלה! אימאלה! לא! רנזיון, מצטרף למועדון. אימאלה, איזה מזל יש לי, אחי! סליחה, סליחה, איזה מזל יש לי! אני מצטער אחי, אני מצטער, סורי, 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 זה הידיים שלי, סורי. סורי, זה הידיים שלי, צ'אט. יאללה, עוד חבילה, 88 פלוס, עד עכשיו אנחנו רק פוגעים. תנו לנו עוד פגיעה. יאללה, 91 פלוס, אייקון, תרשמו! קומון! פליז, פליז. אוי ואבוי, זה לא טוב. לא, לא בכתוב. אנגליה וברזיל, אוקיי, אוקיי, בוא נראה. אחי, מה קרה, מה קרה, התחלנו טוב אחי. נכון, אמרתי ספרדי. יאללה, קאמון, קאמון, יש לנו את זה, עוד אייקון. אוי ובוי, אוי ובוי. תודה אלוהים, תודה, אני אוהב אותך, תודה, היית כונס אותי. תודה אלוהים. פעם ראשונה אני שמח שאני מקבל פטיט. ותדע לך פטיט אחלה שחקן. אם יש פה אייקון ברזילאי, מה השיא של החברי מועדון שאני יכול לתת? 50 חברי מועדון, 400 שקלים. אם יש פה ברזילאי, אני מחלק 50 חברי מועדון. בבקשה לא. יואו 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 יואו
שחקן גרמני, אני מפסיד 10 חברי מועדון, הנה, 10 חברי מועדון אחי, אני באתי לפנק אתכם היום, אני לא מפחד אחי, אני לא מפחד בכלל, או שכן, לא נכון, אימאלה חשבתי אוסביו, אימאלה, יו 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 יו, באלוהים חשבתי אוסביו, שכחתי שהבן אלף הזה גם, יו, לואיס פיגו אחי, אבל נראה טוב לואיס, וואו, 600 אלף, בוא נעשה דאב, מה זה? צ'אט זה דאב, אייקון מעל 92, 100 אלף פוינטס עכשיו. אמא לבקשה. בחיים לא. יאללה, יש לנו אייקון של בוטיניו. האם הוא פוגע בוטיניו? יואו, אייקון, אייקון, קומון! לא יודע למה יש לי הרגשה לעוד פגיעה. ושאני אומר שיש לי הרגשה צ'אט, אז יש לי הרגשה. ו... ברוך הבא, פלא. לא, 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 לא. אני לא מאמין, אני לא, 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 תעצור, בוטי תעצור, בוטי תעצור. העיניים שלי, אחי, ראיתי עכשיו את קרויף פלא, מה? מה הולך פה? מי אני? מה אני? הנה, אני אגיד לכם פה את האמת, גם פה יש לי הרגשה, אבל פה יש לי הרגשה לדאב כזה חצי, כזה חצי דאב. אז EA, בואו תוכיחו שאני באמת עובד איתם. אשכרה, מה שאני אומר קורה, אחי, מה אני אומר? מה שאני אומר קורה, מה זה? מה זה? וואו, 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 אשכה זה חצי דאב, אחי. זה אשכה המילה. אני אשכה הבאתי את המילה. האם הבוטי עושה את זה? אימא להראיתי את הצבעים ואימא למטאוס. יו, אימא להראיתי את הצהוב. אם יש פה אייקון מעל 91, אני מחלק 10 חברי מועדון. בבקשה, לא. יש, עוד יום. אם יוצא פה אנגלי או גרמני, all in, 50 חברי מועדון. בואו נראה. אוי ובוי. יש, יש, נודר, יש, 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 יש. ופטיט זה אחלה, אחי. ופטיט זה אחלה, שחקן גם. יאללה. יאללה. היא מלא. יואו, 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 סביו קרוב. לא יפתיע אותי אם יצא לי אייקון עם שער ירוק. קאמא, תן לנו את זה. ואמוס, ואמוס! דגל טוב! בכוונה לא התלהבתי. בכוונה לא התלהבתי, כי תמיד יש קאץ'. אייקון... צרפתי. אוקיי, כיוון טוב. אך, מי אני? מי אני ומה אני? מי אתה ומה אתה אוהב, וגם המחשבות שלך על מה אתה חושב, ואיך אנו אינה... תן לנו את זה. יואו, אם בטעות נופל איזה ארגנטינה, באמא שלי אני בוכה. בק טו בק! לא רומב לא! יאללה, אייקון. אייקון טוב, אייקון טוב. הנה, וורד קאפ הירו. נו. דזאי! דזאי טוב! דזאי טוב אחי, אחלה דזאי, באמת שחקן, אחלה דזאי, נויס. עכשיו הפועל אכלו 6-7 וקוראים לקבוצה שלו הפועל זונה. מה כאילו באת זה? וואלה אמן תקבל נקטה אחי, למרות שהוא הירו, אמן תקבל נקטה ביי. אוי ואבוי. אין לי מה להגיד. אוי ואבוי. אוי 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 אימאלה. יו, ושתכלו מי מחליף את נקטה, אני מת. שתכלו מי מחליף את נקטה, אחי. לא נ... אחי, אני אשכה אלוהים. טוב, כך פגיע, יאללה. יאללה, כך. בשבילך, ליאל. תן לנו את זה. יש ווקאוט! בקאם בקאם בולה פה, בקאם בקאם בולה פה.
וואלה, שמע, עם מיליון קוינס בצד, אתה בחיים לא יכול לפגוע. אני מצטער להגיד לך, אבל בחיים אתה לא יכול לפגוע. אולי, אולי באיזה גרמני, ספרדי, איטלקי. חוץ מזה, זה יהיה קשה מאוד. יואו! יואו! מה זה המזל הזה, אחי? מה זה המזל הזה? מה זה המזל הזה? סליחה, כפיר, יש לך את הסמל של אנגליה, אחי, הם לוזרים. אז לא נראה לי תהיה פה איזה פגיעה. בואו נראה. כן, וואי, וואי. כן, כן, זה הסמל, זה הסמל של אנגליה, אחי, הוא משפיע. הנה, תרשמו, בגלל שאיכות גרועה, הבן אדם מקבל R9 עכשיו. זה ודאי, זה תמיד ידוע. יואו. יואו, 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 ידעתי, ידעתי הוא פוגע, ידעתי. תמיד האלה עם האיכות הגרועה פוגעים. תמיד, תמיד, תמיד. זה אשכה ידוע. יאללה, עוד אייקון. קאמן. קאמן. יואו, זה גרוע. וואלה, זה אייקון הכי גרוע שראיתי. יאללה, אייקון. קאמן. קאמן. וואלה, מה עוד אפשר לפגוע באלוהים? אימאלה. אימאלה, לא, בחיים לא. ראיתי את הטלטלאז' אחי, ראיתי את הטלטלאז', באלוהים פחדתי, באלוהים פחדתי אחי, הייתי בטוח כאילו שזהו.